עוזבים את השבת. שיטת הסלמי. לאט לאט מורידים עוד סממן יהודי ועוד סממן יהודי. עד שמגיעים להיות היהודים באים. אתם מבינים? מגיעים לרמה כזאת שפלה של ללכת להוציא סרט בטלוויזיה הממומנת על ידיכם, על ידינו, מהמיסים שלנו, לקעקע ביצתן של ישראל, לצחוק על, על כל קדוש ויקר, עד כדי כך להגות את השם באותיותיו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אלוקים, בשם השם, אנחנו נלחמים לך. ואנחנו יושבים בשקט, כאילו לא קרה כלום. רבותיי, תדעו לכם, מי ששומע דבר כזה ולא מוחה, הוא יענש. ואנחנו כולנו, בראש דברי, אני רוצה לומר את זה, לפני כל דבר, כי זה הכי חשוב מהכל, חייבים למחות בקול גדול. עכשיו, איך מוחים? פה! פה זה גם מחאה, אבל זה קטן. אנחנו פרסמנו, הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, פרסם את הכתובת של, של המקום הזה. הנורא והיום הזה, איך קוראים להם? כאן 11. כאן 11. זה פשוט מטריף לי את הדעת. אני לא מצליח להבין איך, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, זה הזיה. איך יכול להיות, רבותיי? רוב ככל העם פה שומר תורה, שומר מסורת, שומר יום כיפור, שומרים פסח. איך יכול להיות שכולם יושבים בשקט, וזה בבית שלהם, מול הפרצוף של הילדים שלהם, וצוחקים על משה רבנו, צוחקים על מרדכי היהודי, צוחקים על, על ישעיה הנביא, על מי לא, על הבבא סאלי, על מי שאתה רוצה, על הבורא, על משה רבנו, ואנשים, בסדר, עוד תוכנית. חבר'ה, יש כתובת, לשלוח להם, כל אחד חייב, לעצמו ולהגיד לחברים שלו, לשלוח להם מיילים, תתביישו לכם. תתביישו לכם, אנחנו מוכים בכם גועל נפש. רבותיי, מישהו אמר לי, הרב, גם חילונים כבר בכתבות שלהם אומרים שהם הגזימו. שמע, בוא נמר הולך כאן. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אם דבר כזה היה בעולם של הערבים, אני לא רוצה להגיד לכם מה היו תוצאות שם. לא, חלילה אינני מעורר להסתה בחיים שלי. אבל אני רוצה לומר לכם, להם יש כבוד, מי שעושה דבר כזה, הוא לא היה מעיז לעשות דבר כזה כבר מראש, הוא לא היה חושב לעשות את זה. אבל לנו מותר לעשות הכל. על התורה שלנו מותר הכל. רבותיי, פעם היה, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, אני שוכח את השם שלה עד היום. אחד קראו לה אינדיאנה סוסקין, מי שזוכר אותה. הפיצה את קרוז החזיר על מוחמד. רבותיי, מדינת ישראל, בגלל שהפיצה קרוז החזיר על מוחמד, עצרה אותה ושמה אותה בכלא בזה שהיא ביזתה את מוחמד. רבותיי, במדינת ישראל מגינים על מוחמד. במדינת ישראל מגינים על יימח שמו וזכרו. על התורה שלנו? תגידו לי, מה הולך כאן? מי שיכול להסביר לי מה קורה פה? ומי השם? רק אנחנו. כי אנחנו לא מוחים ולא משתולל... רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו על הכבוד שלכם, אתם מוחים. אתם יוצאים לרחובות, עושים הפגנות על הכסף שלכם, על הפרנסה שלכם. כולם מפגינים. למה אין הפגנה על הדבר הזה? תגידו לי. אתם יודעים, היינו צריכים להפוך את כל המדינה. על דבר כזה היינו צריכים להפוך את כל המדינה. לא, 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 אני לא מדבר על ברוטליות. אני לא מדבר על, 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 על מכות. לא, לצאת לרחובות ופשוט לעשות פה רעש. מה זה?